לבנון, ענה אבא. הם יפים, יפים מאוד. אני אוהב את הרי הלבנון, אמר אלון. נכון, הם יפים, אישר אבא. אני רוצה לטייל שם, אמר אלון. אי אפשר, זה מסוכן, האויב נמצא שם. זה עדיין לא שלנו, אמר אבא. זה יהיה שלנו, חשב אלון. לבנון שלנו. אלון גר בשמחה ובכיף במשגב-עם. משפחה אוהבת, חברים לשחק איתם וגן שעשועים נפלא היו לו שם. אך מכל הדברים במשגב-עם, אלון אהב את הנוף ההררי הנשקף מביתו. בכל יום הגיף אלון את התריסים והסתכל על ההרים, אותם הוא אהב מאוד. בוקר אחד, בדרכו לגן, הצביע אלון על ההרים ושאל את אבא, מה ההרים האלו? אלו הרי לבנון, ענה אבא. הם יפים, יפים מאוד. אני אוהב את הרי הלבנון, אמר אלון. לבנון, לבנון, אורי, אורי, צפון. עוד מטבח עצים וכרמים. יהודים הלכו בך כבני מלכים.